שלום לכולם, נשים יקרות. מי אמר שצחוק זאת לא התרופה הכי טובה בעולם? אני נמצאת ליד. מירי, מנחת סדנאות צחוק. מירי. אנחנו מתחילים עוד מעט ערב של צחוק ושמחה ואושר. ואנחנו מתינים את המסל הזה, שבעצם שכחנו להפעיל אותו כבר כל כך הרבה זמן. אז בהצלחה לנו. בהצלחה לכולם. איפה שיש הרבה בנות יש גם רעש, אז אם לא שומעים בווידאו זה קרה. רעש ואוכל. יש רעש ואוכל. רגע, הטלפונים יאמרה לה. באתי עליהם כמה רגע. אוקיי. אז שיהיה לנו בהצלחה, זה ג'ימבורי למבוגרים. מי שנכנס אדם מרבים בשמחה. ומירה המארחת שלנו. מי שנכנס אדם.